אני הולך להפר הבטחה עכשיו. אני יודע שהבטחתי לכם לא לדבר יותר על חברת כנפיים, אבל אני חלש אופי. וחוץ מזה, המשפחה הזאת ששולטת בכנפיים, זה פשוט כמו המתנה שממשיכה לתת. אז אני פשוט חייב. זוכרים שתמי מוזס בורוביץ' רצתה שהחברה שלה תקנה חברה בת של הבן שלה ותסדר לו אקזיט? אז הפעם, החברה רוצה לסדר אחלה ג'וב לאיש הזה, נמרוד בורוביץ', הבן של אחד מבעלי השליטה. הם רוצים למנות אותו לתפקיד בכיר בחברה בת שהם הקימו יחד עם איזה שותפה קפריסאית, לא משנים הפרטים, בעלות שכר של 850 אלף שקל בשנה. למה דווקא את האיש הזה? מכל המנהלים בעולם? כי יש לו ניסיון בתחום. הוא היה מנהל חטיבת האסטרטגיה בחברת אל על, כשכנפיים החזיקה בחברת אל על. הבנתם? הם עשו לו אז עסקת בעלי עניין, עכשיו הם רוצים לעשות עוד אחת, להמשיך לסדר ג'ובים. וזה בסך הכל חודשים ספורים, אחרי שכבר אמרו להם לא לעסקת בעלי עניין על בן אחר. חלס עם הדבר הזה. זו חברה ציבורית, היא נסחרת בבורסה, וחוץ מכל בעלי השליטה האלה, גם ציבור החוסכים מושקע בחברה הזאת. וליתר דיוק, הפניקס ואלטשולר מחזיקים ביחד בחצי ממניות המיעוט בחברה. בשלב הזה הטענות שלי הן כבר לא למשפחת בורוביץ', זה די ברור שהם רוצים לנהל את החברה הזאת כאילו זה החברה הפרטית שלהם. הטענות שלי הן להפניקס ואלטשולר. למה אתם נותנים להם להמשיך להתנהל ככה? אתם צריכים עוד סימנים שהחברה הזאת צריכה רמונט? אני מצפה, בתור אנשים שמנהלים את כספי הפנסיה, שבשלב הזה תוציאו כרטיס צהוב שני למשפחת בורוביץ', תגידו, חברים, חברה בבורסה לא יכולה להתנהל ככה. ובתכלס, לו אני הייתי חוסך באפניקס או באלטשולר שחם, והייתי רואה שאנשים שמנהלים לי את הכסף לא עושים סדר בסיפור הזה, הייתי מרים להם צלצול ואומר, חבר'ה, תקשיבו, את הכסף שלי אתם מנהלים. אם אתם לא מצליחים להשתלט על זה, אני אלך למקום אחר. רק כוח הם מבינים.